במסגרת התוכנית לעתיד המאוד רחוק, יצרניות רכב רבות משתעשעות ברעיון, כיצד תראה התחבורה של בני האנוש על כוכבי לכת רחוקים. אמנם יש עוד הרבה זמן עד שזה יקרה, אך באודי מקדמים בימים אלו מכונית קונספט, היודעת לנוע באזורים הכי קשוחים על פני כדור הארץ ובכל דווי שטח. ה-AI Trail הוא רכב חשמלי בעל הנעת קוואטרו, כלומר כפולה של אאודי, והוא דגם הקונספט הרביעי בשלושת השנים האחרונות, ברוח המאדים והחלל החיצון. טווח הנסיעה של רכב הבאגי הוא 500 קילומטרים, הוא מצויד בבולמים אדפטיביים חכמים, מערכת נהיגה אוטונומית 4, אחת לפני אוטונומית מלאה, וחישוקי 22 אינץ' ענקיים. 4 יחידות כוח חשמליות מניעות את כלי הרכב המיוחד הזה, יחידה על כל גלגל, שיחדיו מפיקים מומנט היסטרי של 100 קג. עם פתיחת דלתות השחף תמצאו 4 מקומות ישיבה מאורסלים ועתידניים, ותא נוסעים שקוף המאפשר זווית ראייה כלפי חוץ של כמעט 360 מעלות. מרווח הגחון של 35 סנטימטרים מאפשר לכלי הזה לצלוח כמעט כל מכשול, אותו יזהו אחד מחמשת הרחפנים המותקנים במכונית, שידעו לדווח לבסיס הבית בזמן אמת. בשלב הזה מדובר רק בדגם קונספט, שאולי בעתיד נראה אותו באחד מסרטי הקולנוע.